אהלן חברים, הפעם באתר צ'יפון אני רוצה להציג לכם את המעמד מגנט הקומפקטי שיכול להתאים לכל סוגי הרכבים. אני רוצה להציג לכם כמה יתרונות במוצר הזה ואיך להתקין אותו בצורה ממש פשוטה וקלה. טוב, אז זהו המעמד שלנו. מה שאנחנו צריכים בסך הכל זה לדעת איפה אנחנו בוחרים להעמיד אותו. חשוב להבין שהוא גם תומך בדשבורד שהוא מחוספס. הכי חשוב שיהיה משטח ישר, לא משנה אם הוא מחוספס או לא. אוקיי. עכשיו אנחנו, אחרי שאנחנו החלטנו איפה למקם אותו, מה שאנחנו צריכים לעשות זה להוריד לו את הצ'ופצ'יק, את הדבק שלו למטה. אחרי שהורדנו את הדבק, אנחנו מניחים באזור שאנחנו רוצים. אחרי שהנחנו, הוא נתפס בהדבקה אחת. יש עוד קליפס מאחורה שאנחנו דורכים את הנעילה. ואז מה שאנחנו עושים, לוקחים את הפלח השני. אנחנו אפשר להניח אותו, מקבלים שתי פלחים. אחד אפשר להניח מאחורה ואחד אפשר להדביק, מה שנוח לכם. וזהו. זה מה שצריך. ניתן להזמין את זה אצלנו באתר www.chipphone.co.il. תהנו.